ברוכים הבאים לפרק המאה החגיגי של שומר סף, והפעם יש לנו את הכבוד והעונג. שומר סף. שומר סף, זה, כן, אנחנו מקווים שהצופים שלנו מבינים את האירוניה, כי אנחנו מדברים על שומרי סף בפודקאסט הזה לא מעט. כן, אז לרגל הפרק המאה החגיגי, אנחנו שמחים שהסכמת לתת לנו מזמנך. כמה זמן אתה כבר? אני אציג אותך לצופים. כמה זמן אתה כבר משדר? את זה מתחילת הקורונה. עשינו את הדבר הזה, כי הבנו שאנשים נמצאים בבית וצריך זה. אנשים מקשיבים? יש עכשיו כבר 12,000 מנויים, ואני אומר לך שעכשיו יהיו יותר. אנחנו נבחן את זה עכשיו. אני אציג אותך למקרה שלא מכירים אותך, הצופים בבית. זה מר בנימין נתניהו, ראש הממשלה לשעבר וראש האופוזיציה, ואנחנו סיכמנו בינינו לפני השיחה הזאת, שבמקום לשקוע לתוך ענייני השעה, ניקח צעד אחורה מסענת הפוליטיקה, וביקשתי ממך לבחור שלושה מנהיגים שאתה רואה אותם כמעוררי השראה. שניים לא הפתיעו אותי, אחד כן. בחרת את צ'רצ'יל, את הרצל ואת אהרון אהרונסון. במי אתה רוצה להתחיל? במי אתה רוצה להתחיל? אני צ'רצ'יל בכל שעה משעות היממה, אבל זה הבמה שלך. תראה, במובן מסוים הרצל יותר חשוב, משום שצ'רצ'יל לא היה מחולל את המהפכה היהודית. הוא תמך בה, אבל הוא לא חולל אותה. הרצל חולל אותה. הרצל... זו תופעה שקשה לעמוד על הייחודיות שלה, על העוצמה שלה. אתה יודע, יש ספר של סטפן צווייג, העולם שהיה. אתה מכיר את הספר הזה? הוא מתאר את הפגישה שלו עם הרצל, כשהרצל היה עורך של ה... נוי פרייפרס. הוא לא היה עורך של העיתון, הוא היה עורך של מדור התרבות. מדור התרבות, שהיה באמת עם תרבות, כן. הוא מתאר את הפגישה איתו, הוא מביא לו, הוא סופר צעיר, חושב שהוא בן 20 או 19, ומביא לו איזה פיליטון גדול. והרצל קורא את זה וקורא את זה וקורא את זה וקורא את זה. בסוף הוא מרים את הראש ואומר לו, ברוך הבא מר צווייג לעיתון נוי פרייפרס, ותן לה התקבל למקדש. הוא מתאר את הרצל, את העוצמה שלו, העומק שלו, ואת הדרך שבה... הוא כבש את ההמונים, והדבר שהכי מרגש, הוא לא נהיה ציוני דרך, צווייג לא נהיה ציוני, בסוף הוא ברח לאמריקה הלטינית, ושם הוא התאבד, כי העולם שהיה... כבר איננו. העולם הנפלא, הליברלי, הדמוקרטי, שהתרבות תנצח את הרשע, כן, הוא ראה שהכל עלה בעשן, אז הוא התאבד. הוא לא נהיה ציוני, אבל הוא מתאר מה הייתה התגובה של ההמונים היהודים שהרצל מת. הרצל מת, ובגיל צעיר מאוד כמובן, בגיל 44, כן. והמונים התחילו, באו להלוויה, המונים, באו מבולגריה ובאו ממזרח אירופה, ובאו אפילו כמה מהמערב אפשר לציין וכו', ו... כולם אמרו, זהו, המשיח מת, הגאולה מתה. הרצל, במחקר אפשר לומר, יש שני הרצלים, הרצל פרשנות פריז ופרשנות וינה. מה עשה את הרצל הציוני? האם משפט דרייפוס, או האם הבחירה של קרל ווגר בווינה? כי במקום האחד זה האנטישמיות בצורתה הפשוטה, אבל פרשנות וינה בעצם אומרת, ככל שהחברה נהיית יותר דמוקרטית, היא נהיית יותר לאומית. ככל שנותנים זכויות לצ'כים, הם פחות מסכימים ללמוד שילדיהם ילמדו בבית ספר גרמני. אז מתוך הדמוקרטיזציה יוצאת הלאומיות, שהיא בעיני הרצל היא גם הבעיה וגם הפתרון במובן מסוים. זאת אומרת, זה מה שמאיים עליו, אבל מכאן הוא גם מגיע למסקנה שהלאומיות היא גם הפתרון ליהודים. איזה, אתה בצד של הרצל של וינה או הרצל של פריז במובן הזה? אני חושב ששתי הערים השפיעו עליו, שתי התופעות שהוא ראה שם השפיעו עליו, אבל בגדול הרצל הבין
ומה הייתה הבעיה? היהודי, הייתה להם בעיה. כל עוד הם היו כלואים בימי הביניים בגטאות, זה היה ברור, הם מוגבלים, בסדר. וניתנים למכות, והנה בא עולם חדש עם השכלה, הכל נפתח, הכל בסדר. אבל הרצל הרי כתב מחזות על היהודים שבעצם נשארו בתוך הגטו, גם אם יצאו מהגטו, כן. הוא הבין את זה. ואז הייתה שאלה, איך אתה מטפל בשאלה היהודית? העמים אחרים הרי משתחררים, יש להם את האביב של 1848 וכל מה שהתרחש במאה ה-19, עליית הלאומיות האירופית המוכרת. ויהודים אמרו, טוב, יש שתי דרכים לפתור את הבעיה היהודית. אחד, לבטל את הלאומיות, שזו הייתה הגישה של הסוציאליסטים והקומוניסטים בעיקר, שכמובן היהודים היו בהם מאוד דומיננטיים. והיום חלק מהפרוגרסיבים, הגלובליסטים. זה חלק מהמענה לבעיה היהודית, ואני חושב שאין שום ספק שזה השפיע על מרקס גם כן, אבל הדרך לבטל את הבעיה היהודית זה לבטל לא רק את היהדות שלך, את הלאומיות בכלל, אוקיי? לאיזה אינטרנציונל מופלא, זה פתרון אחד. הדרך השנייה הייתה להיטמע בלאומיות של העמים האחרים, ולכן אתה רואה למשל בריסורג'ומנטו באיטליה, אתה רואה מספר עצום של יהודים, כמה יהודים היו כבר באיטליה, אבל אחוז עצום מהלאומנים האיטלקים היו יהודים. אותו הדבר אתה רואה במדינות אחרות שם, זאת אומרת, אנחנו נפתור את הבעיה היהודית לא בביטול הלאומיות דרך האינטרנציונל הקומוניסטי, אלא בהצטרפות ללאומיות של האחרים. והרצל הבין, לא זה יעבוד ולא זה יעבוד. אתה לא יכול לבטל את הלאומיות, אתה יכול לבצר או להחיות מחדש את הלאומיות שלך וליצור לה, ופה הוא היה שונה, ליצור לה את הכלים המעשיים שיתנו בעצם, הייתי אומר, כינון מחדש של חיים לאומיים על טריטוריה, בארץ ישראל הוא רצה, אבל הוא הבין את הצורך הטריטוריאלי, הצורך הממשלתי, הפיננסי, כל האלמנטים האלה שהוא היה שונה בזה. באמת קשה להבין עד כמה האיש הזה היה חריג, אבל אני רוצה דווקא לגעת בווינה, אתה נגעת בווינה. אז אני גיליתי לפני כמה שנים דבר שהדהים אותי. אתה מכיר את הפגישה של הרצל עם מארק טוויין? כן. איך אתה? בטח אני סיפרתי לך. לא, של שרצ'יל. סליחה, לא, אז אני... לא יכול להיות שאתה מכיר את זה, כי אני לא הכרתי את זה. ואני פשוט קראתי את הסיפור הזה, האישה בפרקום הזה, את הסיפור הזה על הציור המפורסם של בווינה, יש סיפור שלם על האישה בזהוב, אתה מכיר את זה? לא, את זה לא. איזה מוד אחר, לא חשוב. בכל אופן, אני קראתי את הספר הזה בין השאר, ושם אני מגלה שהרצל פגש את מארק טוויין, והם נהיו ידידים. טוויין הגיע לווינה בסוף המאה ה-19, כשהוא היה כבר אדם מבוגר, והרצל היה מחזאי צעיר. אשתו הייתה חולה. של טוויין. כן, של טוויין. כן, אבל הוא נכון, כנראה הוא בא לצורך. הם היו בסיבוב באירופה בשביל לחפש מרפאות. אבל אני אגיד לך מה, אני תמיד תמתי על המאמר של טוויין. טוויין כתב על היהודים מסה מאוד מאוד עוצמתית. והוא כתב על היהודים, איך היהודים, יד אחת קשורה מאחור, הצליח לגבור על כל האימפריות. היוונים היו, הרומאים היו, הביזנטים היו, והיהודי עמד שם וניצח את כולם, ואיזה תרומה כבירה יש לו לאנושות. ואני תמתי, על מה הוא מדבר? מה, הוא פגש כמה סוחרים יהודים במיזורי שם, במיסיסיפי? לא, זה לא היה ברור לי. ועכשיו, אחר כך התברר לי מה, אין זה בא, לפי הבנתי, זה בא מהמפגש שלו עם יהודי וינה. זאת אומרת, בווינה של הרצל, היהודים הגיעו לפריחה תרבותית ולהצלחה פיננסית ומעמדית שאי אפשר היה לתאר. באמת, בכמה עשרות שנים הם פשוט כבשו את העולם התרבותי של וינה. וכשטוויין הגיע, הוא פגש את כל הגאונים האלה, אחד אחרי השני, וכולם היו שם, מי לא היה שם? פרויד היה, כולם היו. והוא נדהם, הוא ראה את זה, ואז
הוא כתב את מה שהוא כתב על היהודים ועל התרומתם לאנושות. והוא האמין בכוח הזה שלכשעצמו יכול לבסס את העתיד של היהודים, תוצאה מזה גם את העתיד של האנושות. ואז הוא פגש את הרצל. והרצל היה בדעה אחרת, לחלוטין. הרצל היה בדעה אחרת. הוא אמר שהבולטות של היהודים, הבולטות שלהם היא גם חולשתם, כי הם היו בולטים בחלשים. לא היה להם מעמד עצמאי אמיתי, לא היה להם דרך להילחם באנטישמיות, ולהפך, הבולטות שלהם הזמינה את ההתקפות, כשאתה בולט, כשאתה מצליח וחלש, אתה מקבל את ה... אתה סופג את המכות. וכאן היה דבר מעניין, הם פה דרכם נפרדה. בעוד שטוויין היה אופטימי לגבי היהודים, הרצל היה מאוד פסימי. כלומר, כל הדבר הזה, בית הקלפים הענק הזה, המופלא הזה, הזהוב הזה, הנוצץ הזה של יהודי וינה, הוא אמר, זה יקרוס ככה, כמו בית קלפים. קרם שניץ. הוא צדק. הוא ראה את זה, ובמובן הזה, הוא ראה מה שאחרים, אני לא יודע אם לא רק לא ראו, סירבו לראות. הוא הבין שהכל זה, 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 זה קצף, זה, אין לזה שום משמעות. בספר של שלמה אבינרי על, על הרצל שהוא מרתק, הוא בעצם מייחס להרצל עוד אכזבה, וזו אכזבה מהליברליזם. מההנחה שככל, ההנחה שהקיסר פרנץ יוזף היה בסך הכל נדיב כלפי היהודים. והמחשבה של היהודים האלה בווינה, חשבו שככל שתהיה ליברליזציה, אז כך... כך מצבה משתפר ומתקבלו בחברה. ולכן הבחירות בווינה היו כאלה טראומה בשביל הרצל, שהנה הוא נותן זכויות, אז הם מעלים את האנטישמיות. מה שהתבלבלתי לגבי מרק טוויין, זה שמרק טוויין הציג פעם את צ'רצ'יל באיזה נאום שלו באמריקה, בתור פוליטיקאי צעיר, ולא ידוע, אבל לא על הפגישה עם הרצל. אבל אני רוצה להוסיף בכל זאת כאן משהו, כי ההבנה של הרצל הייתה א' מבנית, הוא הבין שהיהודים לא יכלו לפתור את הבעיה הפרטיקולרית שלהם, את בעיית הלאומיות שלהם, בהתאמות בלאומיות אחרת או בביטול הלאומיות, אלא בכינון הלאומיות של עצמם, זה הוא הבין. אבל הוא הבין גם שיש כאן שעון עצר. הוא הבין ש... אירופה הולכת לעבור תהפוכות עצומות, ושהאש האנטישמית הזו תתפשט ותחלה אותם. הוא דיבר על, על הקטסטרופה, הוא כתב על השואה עשרות פעמים, הוא לא קרא לזה שואה, די קרא לזה שואה. הוא הבין את זה מצוין. ולכן היה בו... תוכנית אוגנדה, לכן נכון, הוא הדחיפות הוא, של... הוא צדק. לחלץ את היהודים. לחלץ, הוא הבין את זה, אף אחד לא... תראה, רבים התנגדו לזה, גם סבי התנגד לזה, כי... ציר לקונגרס היהודי שבא אחרי מותו של הרצל, הוא התנגד להרצל בעניין הזה, רק בעניין הזה. משום שהוא לא חשב שאפשר לרכז את היהודים בפרויקט הלאומי שהרצל הטיף לו ובעצם מחולל אותו סביב מקום אחר חוץ מאשר ארץ ישראל. ויש כאן שאלה טובה, מבחינה לוגית הרצל צדק, כי אנחנו יודעים שהעובדה שלא הייתה, לא הייתה תחנת לילה, לא הייתה עיר מקלט, אז אנחנו יודעים מה קרה ליהודים, וזה הוא צדק, אבל מנגד, האם אפשר היה לחולל את הציונות, להביא את היהודים לאוגנדה, משם להתקרב לסיני, ואחר כך לארץ ישראל? טוב, זו השאלה אחרת. פעמיים, להעביר את היהודים פעמיים. אבל הנקודה העיקרית שהוא הבין שאין זמן, הוא הבין שהכוחות האלה יחלו את היהודים, והוא התקשה. להעביר את urgency, איך תגיד urgency? דחיפות. את הדחיפות, יפה. הוא לא הצליח לשכנע אותם בדחיפות של המעשה, והוא התכוון לעשות את זה. הוא אמר שהאימפריה האוטומנית תקרוס, כך הוא אמר, והוא עומד עם שעון עצר, stopwatch. הוא עומד עם שעון עצר ומחכה שהאימפריה האוטומנית תקרוס כדי שנפעל לכונן את המדינה הריבונית בארץ ישראל על חורבותיה. הוא היה באמת גאון.
עם כוח נבואי גדול מאוד, כוח נבואי שנבע מניתוח רציונלי, אבל דעתי גם עם יכולות עודפות אפילו במובן הזה. ואישיות מאוד מוזרה. צריך, כן. צריך להיות, זאת אומרת, הרצל בעצם על דעת עצמו מתחיל לייצג את העם היהודי. כן. והולך לנושא מסע ומתן, כן. מבטיח הבטחות לסולטן, כן. הוא מבטיח לו לממן את החובות של האימפריה העותמנית, בזמן שאחר כך הוא צריך לתלגרף לוינה, כי אין לו כסף לכרטיס של הרכבת לחזור. מה, איך אתה מתרשם האישיות שלו, בתור מישהו שהעלה את עצמו לתפקיד מנהיג? אני חושב שהוא לא חשב על עצמו, הוא חשב על עמו. הוא באמת חשב על עמו, במובן הכי מזוקק שאפשר. כשאתה קורא את היום, אבי ערך את כמה הכתבים של הרצל כשהוא היה בגיל 26. אבי איגד את כתביו של הרצל בספרייה המדינית שלו ושל נורדאו. אגב, נורדאו מאוד השפיע עליו. השאלה של הדגנרציה, כמו שהוא קרא לזה, הספר הפורסם. ההתנוונות. ההתנוונות, הוא ראה את התהליכים שאתה מדבר עליהם, ואת המעבר מליברליזם לטוטליטריות, הוא הבין את זה מהר מאוד. נורדאו הבין את זה, והרצל הבין את מה שנורדאו הבין, והשותפות ביניהם, בין שני הגאונים האלה כמובן, היא זו שהניעה את הציונות. בעצם בלי נורדאו אני מסופק אם הרצל היה מצליח לחולל את מה שהוא חולל. שני מוחות כבירים, שהיו באמת מגויסים בכל כולם. אז אתה שואל מה הניע אותו? הניע אותו, נקרא לזה החזון שהיה, אנחנו אומרים חזון, אז תמיד אנחנו שמים לזה חזון במובן החיובי. החזון החיובי של גאולת העם, של ריבונות, כן. הזה, הוא גם בחזון הזה, חזון הבלהות. הוא ראה את החזון, כן, הוא ראה את זה. והוא הבין שאחד חייב כדי לצאת מהחזון הבלהות, הוא חייב להביא את חזון התקומה, ולא היה לו זמן. הוא הבין את זה שלא היה לו זמן. אבל בניגוד לטוויין, שראה את היהודים עולים מעלה-מעלה ללא בעיה, בניגוד ליהודים האחרים במערב בעיקר, שהבינו כבר שהקדמה כאן, ההשכלה פה, הליברליזם פה, זה יגן עלינו, הרצל הבין, נורדאו הבין, הבינו בעצם, בעצם הוא הבין מה שפינסקר הבין בלי לקרוא את פינסקר. אתה יודע שהוא לא קרא את פינסקר. כן, עד אחרי שהוא כתב את מדינת היהודים. הוא לא קרא, הוא כתב... גם אחרי הוא לא קרא? לא, זה אני לא יודע. אני יודע שכשהוא כתב את מדינת היהודים, הוא לא קרא את פינסקר. ופינסקר, שעוד דמות כבירה, שהבין במזרח, ברוסיה, הוא הבין מה הולך להיות ליהודים, ובעצם טבע את אותו... אתה יודע, את אותו פתרון, במידה רבה זה כמו, אני תמיד ממשיל את זה לניוטון ולייבניץ, כל אחד המציא את החשבון הדיפרנציאלי בלי לראות השני, אבל מתוך הבנה של מציאות החיים, אם היהודים לא יוכלו לבסס לעצמם ריבונות משלהם, במדינה שלהם, בטריטוריה שלהם, הם ילכו לאבדון. עכשיו, זו האמירה בסוף המאה ה-19, כשיש לך את הפריחה הגדולה והיציאה למרחב האנושי, ואתה יודע, הטוב שבאדם בא לידי ביטוי להגיד דברים כאלה, זה היה דבר מאוד מאוד קיצוני. אז היה משפט אנטישמי בפריז, אז נבחר איזה אנטישמי בווינה לראש העיר. לא צריך להגזים, כן. ולכן הרצל נתפס כמובן כמשוגע. כפי שז'בוטינסקי אחר כך, אחרי שכבר קוראים הדברים, שנות ה-20 ושנות ה-30, והוא מטריע, והוא היה ז'בוטינסקי התלמיד מובהק של הרצל, והוא מטריע על הקטסטרופה שמשמש נובה, פניקיסט, אלרמיסט וכו'. חוסר היכולת של היהודים לזהות את הסכנה היא דבר כרוני באוכרנו. כרוני באוכלנו. אתה יודע, אבי כתב ספר על דון יצחק אבבנאל, שהיה המנהיג הגדול של יהודי ספרד, וקודם לכן שר האוצר בפורטוגל, הוא היה גאון גדול, אין ספק. הוא כותב ב-1492, כמה חודשים לפני הגירוש מספרד, הוא אומר, מצבם של יהודי ספרד מעולם לא היה טוב יותר. כן. Yeah. כלומר, היכולת לזהות סכנה זה
בזמן, זה תנאי הכרחי להישרדות של כל אורגניזם חי. האורגניזם הזה יכול להיות הזבוב הקטן, שפתאום רואה את הצל מאיים עליו, והוא בורח, או של, של, של אומה, של בני אדם. היהודים איבדו את היכולת לזהות הסכנה בזמן. והם רכשו אותה מחדש, או... לא. לא. אבל אנחנו לא מדברים על דבר... חלקי, לא, אני יכול להגיד, הנה, יש גם כאן סכנה. מעט לעת אני צריך להיאבק עם זה, איראן, זה לא איום. לא, הם רק מכריזים שהם הולכים להשמיד אותנו. בונים את כלי השמדה, לא, לא צריך להגזים, לא צריך ל... מה זה להגזים? למדנו כבר. האם היהודים למדו את זה? חלקית הם למדו, אבל לא מספיק, זה ברור. זה, זה, הייתי אומר, הרצל נבדל בזה שהוא זיהה את הסכנה ונתן את הפתרון, והפתרון הזה, לצערנו, לא מומש על ידי ממשיכיו בזמן, ולכן שליש מאמנו נגדע. וכאן אני מגיע דווקא לתלמיד אחר שלו, נהוג תמיד לדבר על ז'בוטינסקי, אבל נראה לי שדווקא, ויש הרבה דברים מופלאים שם, אבל יותר מעניין לדבר דווקא על אהרונסון בעניין הזה. אז אנחנו נגיע לצ'רצ'יל בסוף. בסדר גמור. אני רוצה... הוא פחות חשוב בעניין הזה. אני רוצה שאלה אחרונה להרצל לפני אהרונסון, וזה שאחד הרצל, כמו פינסקר, הגיעו למסקנה הלאומית כמעט בדרך אלגברית, הם הבינו את הכוחות הגדולים ואת הוקטורים, והבינו שזה מה שצריך. אבל למלא את התוכן שהלאומיות היא לא רק מסגרת פוליטית, אלא גם תרבות, וכך הרצל חשב שלא נדבר עברית פה, והציונות ביקשה להקים מחדש את הרוח היהודית. עכשיו שאני מסתכל, ובזה אני עוסק די הרבה, בזה שחלק מהאליטה פשוט נהיה פוסט-ציוני וגלובליסטי, האם המהפכה שחולל הרצל הצליחה לנטוע את היהדות החדשה מספיק עמוק בתוך השורשים של, של ההיסטוריה היהודית כדי שהלאומיות תישאר זהות יציבה? טוב, המבחן עדיין לפנינו. אומרים באנגלית, the jury is still out. ומה שחוללנו פה זה דבר שהוא, אין לו הקבלה. זאת אומרת, הרבה עמים... בכל מקום בהיסטוריה. לא, הרבה עמים הלכו לאיבוד. קודם כל, הרבה עמים הוגלו ונעלמו, או שהגיעו לארץ חדשה, כבשו ארץ חדשה, נטבעו בעמים אחרים. אנחנו לא עשינו לא את זה ולא את זה. זאת אומרת, נטמענו ונעלמנו, רבים. אבל לא כבשנו לנו ארץ חדשה ולא נעלמנו. נשאר מרכיב שרצה לחזור לכאן ולכונן פה את החיים הלאומיים. זה דבר שלא היה. והצלחנו בזה. תודות ל... לשאיפה העמוקה הזאת שקוימה במהלך הדורות, בשנה הבאה בירושלים וכו', לשנה הבאה בירושלים. אבל היה צריך אדם כמוהו וקבוצה של אנשים שהוא נעזר בהם כדי להפיח מחדש את הלהבה הזאת, להפוך אותה לתוכנית קונקרטית ולהתחיל להניע את המהלך, אבל כאמור זה לא צלח, כי בעצם הייתה בעיה קודם כל לסלק את השלטון העותומני מכאן. כלומר, זה לא הייתה, הטריטוריות האחרות, זה לא עזר, כן? כל הרעיונות של לתת מולדת חליפית באמריקה הלטינית או בחלקים של רוסיה או באוסטרליה, זה לא צלח. יש נדמה לי 36 הצעות שונות. כל הזמן, היו ארגנטינה, כן. וכולי. היו הרבה הצעות, אבל היה ברור שהמקום, כפי שסבי, אני חושב, בזה הוא צדק, המקום היחיד זה פה. פה המקום הזה היה כבוש. מי שכבש אותו, מי ששלט פה, אלה היו הטורקים, והשאלה היא איך לסלק את הטורקים. אתה לא יכול לקדם את הציונות אם אתה לא מסלק את הטורקים. הם היו פה 400 שנה, והיו יכולים להישאר פה עוד 400 שנה. או לפחות להישאר פה מספיק זמן כדי שהחלון, חלון הזמן ההיסטורי ייסגר, ולא נוכל להקים מדינה יהודית. אז אני מבין עכשיו את הקישור לאהרונסון. עכשיו אתה מבין. שאתה רוצה לעשות. זה קישור מאוד לוגי.
כן, והוא הפעולה של אהרונסון במחתרת נילי נגד הטורקים. לא רק. זה גם היה משחק באש, אבל לא, הטורקים, ראינו מה עשו לארמנים, נניח שהיו תופסים את היהודים כאיום על האימפריה שלהם, אני מניח שגורלנו לא היה מאוד שונה מגורל הארמנים, אם היינו... זה נכון, והיה חשש, אמי נולדה בפתח תקווה ב-1910, והטורקים באו וקרתו את עצי הפרדס, ואחת המילים הראשונות שהיא למדה, כי לא היה אוכל, זה אקמק, זה לחם בטורקית. והיה חשש מאוד, הרי הטורקים הגלו את יהודי יפו לפתח תקווה. והיה חשש שהם, כיוון שהייתה סימפתיה אינרנטית של היהודים לבריטניה, בפרוץ מלחמת העולם הראשונה, בריטניה בצד אחד, טורקיה בצד השני, והם חששו מזה. אז השאלה הייתה מה לעשות, מה לעשות, כיצד לתברן פה. אז היו כאן שתי גישות, אני לא חושב שאנשים מכירים את זה, אבל גישה אחת הייתה של בן גוריון. בן גוריון בתחילת המלחמה אמר שצריך לצדד בטורקיה. הוא גם הציע לבנות, להקים גדוד לוחם יהודי שילחם בצבא טורקיה, נגד בעלות הברית. אתה ידעת את זה? כן, הוא, גם, הוא למד גם בטורקיה, הוא למד היה לו ניסיון בטורקיה. הוא למד בקושטה, כן. כן, אבל הוא שינה את דעתו בזמן, כמו בהרבה דברים אחרים. הוא שינה את דעתו באופן רשמי וגלוי רק אחרי הצהרת בלפור, שזה 3 שנים יותר מאוחר. אבל הוא גורש, הטורקים גירשו אותו למצרים, שנה אחרי תחילת המלחמה. הוא נשאר עדיין, אתה יודע, מאוד זהיר. בכל אופן, מלכתחילה הייתה גם גישה הפוכה. ואני יכול להבין דרך אגב את הגישה של בן גוריון במובן הזה של ה... לא מסכים איתה, אבל להבין אותה. במובן הזה של החשש מפרעות ארמניות על היהודים. והם חששו מזה, וזה לא היה בלי ללא בסיס. זה הייתה בעיה גדולה, וכפי שאנחנו תכף נראה, היא מאוד השפיעה על כל האקלים שנילי פעלה במול היישוב, כי היישוב היה חרד מאוד. מהזדהות עם בריטניה. עכשיו, הגישה ההפוכה לגבי במי לתמוך הייתה של ז'בוטינסקי. הוא מהרגע הראשון אמר צריך לתמוך בבריטניה. וצריך להקים, וזה מה שהוא עשה גם, יחד עם טרומפלדור, הוא לחץ להקים גדוד לוחם, כוח לוחם יהודי. במסגרת בריטית. במסגרת בריטית. וזה מה שיצא באמת. אלא כמובן... הגדוד הפרדות, נהגי הפרדות, ואחר כך הגדודים העבריים שהשתתפו כאן בכיבוש הארץ, בשחרור הארץ, אם תרצה, שז'בוטינסקי וטרומפלדור ואחרים, ואחר כך הצטרפו לזה גם אחרים, בן צבי הצטרף. כשז'בוטינסקי דיבר על קיר ברזל, הוא עדיין חשב על כוח יהודי בריטי. הוא חשב שזה יהיה הבסיס של הצבא היהודי, הוא צדק דרך אגב. הוא חשב שאם אתה, היהודים יקימו יחידה צבאית כזאת, ברור שבא. הם התנתקו אחר. זה בדיוק מה שקרה, הוא הבין את זה מצוין. אבל אני, זה מוכר. מה ש, אבל צריך להבין שבאופן מעשי, היה צריך קודם כל לכבוש את הארץ. אז להשתתף בכיבוש הארץ עם הצבא הבריטי, זה דבר חשוב. זה מה שקרה למעשה מגליפולי וצפונה. הם השתתפו, נכנסו לתוך הצבא הבריטי, אבל הבעיה הייתה לכבוש את הארץ, זה לא היה קל. משום שהבריטים היו במצרים, בקהיר, עם אלנבי, המפקדה שלו, והטורקים היו כאן והם היו חזקים מאוד. היה להם גם פיקוד משותף עם הגרמנים, המפקד העליון היה גרמני אפילו, פה. נדמה לי שהוא היה יהודי דרך אגב, רק שתבין באיזה עולם חיים. Okay. אז, 1914. בכל אופן, הבעיה הייתה איך פורצים. וכאן בא חלקו המופלא של אהרונסון, שהוא גם צבאי וגם מדיני. הצבאי מוכר, המדיני לא מוכר. אהרונסון הבין שאי אפשר, לא נשכנע את הטורקים. הוא הבין מה שהרצל לא הבין, הרצל ניסה.
לשכנע את הסולטן, הרי הוא הלך אליו. ואת הקייזר, זאת אומרת, הוא ניסה ללכת עם... לא, הוא ניסה, זה בסדר, טוב, טוב שהוא בסדר. אבל הרצל גם הבין שבסוף האנגלים יהיו, בסוף נבש האנגלים. הוא פעל בלונדון הרבה, עם זנגוויל ועם אחרים, הוא הבין את זה. אבל עדיין, אהרונסון הבין, אין שום סיכוי לקבל משהו מהטורקים. זה הוא הבין מיד. הוא היה מאוד חד, אגב, כשאני קורא את היומנים שלו, החדות שלו, העוצמה האינטלקטואלית שלו היא מאוד מרשימה, וגם כושר הארגון שלו מאוד מרשים. זה אדם שבגיל 30 ומשהו נהיה מפורסם בכל העולם, כי הוא היה מדען גדול, הוא מצא את אם החיטה וכו'. הלחם שאנחנו אוכלים. הזמין אותו לקליפורניה, חצי מהחקלאות של קליפורניה, זה שלו. הוא היה, איך אומרים, הוא היה הסטארט-אפיסט הראשון, הוא נתן ידע חקלאי כביר. אז הוא היה מאוד מפורסם, אבל הוא אמר, אין דרך להוציא את הטורקים כאן ולחולל את החזון של הרצל מול השואה הממשמשת ובא. כל זה הוא הבין. אז באופן מעשי, הוא היה אדם מאוד מעשי. מה צריך לעשות? אז צריך לחבור לבריטניה עם כל הסיכון שקיים, קודם כל סיכון עצמי עצום עליו ועל... משפחתו וחבריו, ראינו, הוא הבין היטב מה הוא עושה. הוא אמר, אין ברירה, כי הסיכון לא לעשות את זה, יהיה שאנחנו נקבל... תודה רבה. מה עם ה... תודה, ילד. לא, אני מים. מה עם המערך שלנו? בשמחה. תודה, אני מים. תודה רבה. ובכן, הוא הבין את זה, ואז הוא עשה דבר, בעיניי, מופלא. הוא בעצם הקים את רשת המודיעין היהודית, פחות או יותר הראשונה מאז המרגלים, כן? הוא הקים את זה, בחוכמה שאין שנייה לה, כיוון שהוא היה כך מפורסם והיה כאן מכת הרבה, הוא הלך למושל הטורקי ואמר לו, אני צריך עזרה, טפל בהרבה, הוא אמר, אני אשמח לעזור. אני אגרונום. אני אגרונום, אבל אני צריך גישה, אני והאנשים שלי צריכים גישה לכל המקומות, לכל האתרים, גם בסיסים צבאיים זה אתרים, שהרבה לא מתחשב בה. באתרים, הוא לא מתחשב בגדרות וכו', והוא קיבל בקיצור נגישות בזמן מלחמה ונתן, הם קודם כל הביאו את הקוד של הקומוניקציה בין הטורקים והגרמנים. נתנו את זה לבריטים, אנשים לא יודעים את זה, הרבה דברים, והעבירו להם מודיעין כפי שאתה מכיר. אז זאת אומרת, זה היה מודיעין אפקטיבי וסייע? לא, זה לא היה מודיעין אפקטיבי, זה היה מודיעין מכריע. עכשיו, למה היה המכריע? משום שאלנבי ניסה לפרוץ לארץ ישראל. אתה לא יכול לגמור את, השלטון האוטומני אם אתה לא עובר דרך ארץ ישראל. זה הגשר היבשתי, אין לך דרך אחרת. אוקיי? אז איך אתה פורץ את זה? הם ניסו פעמיים לפרוץ דרך עזה. ובעזה הם נחלו תבוסות קשות מאוד, עם אובדן גדול מאוד של חיים. לא הצליחו. ואהרונסון כל הזמן ניסה לשכנע אותם בעצם להעתיק את המאמץ לבאר שבע. הוא ניסה לשכנע אותם, אוקיי. הוא נתן להם אינפורמציה. אגב, הוא הגיע קודם כל לקהיר, הוא היה צריך להגיע בכלל לנסוע לטורקיה ומשם במעגל גדול להגיע לקהיר. ושם הוא פגש את קצין המודיעין של אלנבי, שקראו לו מיינר צאגן. ריצ'רד מיינר צאגן היה אריסטוקרט בריטי ממוצא גרמני. לימים חשבו שהוא יהודי, כי הוא נעשה ציוני, אבל לא הייתה בו טיפת דם יהודי. הוא היה איש מאוד חכם, מאוד פיקח. וכשהוא פגש, הוא היה אנטישמי, כמו רבים מהקסטה הזאת. הוא פגש את אהרונסון והוא נדהם. הוא לא ראה דבר כזה. הוא אמר שזה אדם נטול פחד עם אינטלקט כביר. אהרונסון אמר לו, תראה, אני אעזור לך, אני נותן לך את המודיעין הזה, אבל אני נותן לך גם את העצה הקריטית. אל תבואו דרך עזה פעם שלישית. תלחלו עוד מפלה. כמה מפלות אתם יכולים לנחול? תלכו דרך באר שבע. ועל סמך מה היה הידע הזה? הרי אהרונסון בעצמו לא איש צבא. לא, לא, הוא היה... למרות שהוא שירת במלחמת העולם הראשונה. אהרונסון קרא 30 אלף ספרים. תאמין לי, יש לו ספרייה כבירה
הוא היה איש אשכולות, הוא היה גאון גדול, באמת גאון גדול. אז זאת אומרת, זה ידע תיאורטי, זה לא שהוא... הוא היה אוטודידקט, הוא היה חכם מאוד, הוא היה איש שקשה... קשה ל, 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 להגזים ביכולות שלו. וכשאתה קורא את היומנים שלו, כפי שאני קראתי, אני התרשמתי בזה, הוא היה איש מעשה, איך אומרים ביידיש, man of action. הוא לא היה רק אינטלקטואל, הוא היה man of action. מה צריך לעשות כדי לממש את הדבר העיקרי? מה חשוב, מה פחות חשוב? לכן מה שהיה חשוב זה להעיף את הטורקים. כדי להעיף את הטורקים, אתה צריך את הבריטים. כדי להביא את הבריטים, אתה צריך לשכנע אותם ולתת להם את הכלים לפרוץ בדרך הטובה ביותר לארץ ישראל. וכאן, כשהוא פגש את מיינר צאגן, ומיינר צאגן השתכנע, המודיעין הבריטי הגה רעיון מעניין, מאוד מפורסם. אולי אתה מכיר אותו. ומה שהם עשו זה שהם לקחו... מה שאנחנו קוראים, תדל, תדל. תדל זה תיק מסמכים כזה, כן? צבאי. ושם הם שתלו שם כל מיני תוכניות, תוכניות קרב, פקודות קרב דמיוניות. מצאו גם איזה, כנראה איזה בחורה שהייתה בקהיר, שהיה לה איזה מאהב. וביקשו ממנה לכתוב כאילו היא באנגליה, והיא כותבת מכתבים לאותו אהוב שלה, ושתלו בפנים את כל הרמזים שמופיעים גם במסמכים, שהם הולכים לפרוץ דרך, אכן הולכים לפרוץ דרך עזה, פעם שלישית. ואת התדל הזה לקח חייל בריטי, התקרב לקווים הטורקיים, נכנס לתוך ה-No Man's Land, כן? והטורקים ירו בו, אז הוא ברח והפיל את התדל. עכשיו התדל הזה מגיע לטורקים ולמפקד הגרמני, הוא טען אחר כך, בהתחלה הוא אמר שזה השפיע עליו, אחר כך הוא טען, זה לא השפיע עליו, אבל בעובדה הוא לא עשה את הדבר העיקרי. הוא לא הניע כוחות להגן על ערוץ באר שבע. אז מה קרה? הם באו דרך באר שבע, אכן באו דרך באר שבע. ואנשים לא יודעים את זה, אבל זה, היו שם הודים, אוסטרלים וניו זילנדים. האוסטרלים והניו זילנדים כבשו את באר שבע בדהירת פרשים. אתה מכיר את זה? כן, אוקיי. לדעתי זה קרב הפרשי באחרון האפקטיבי בהיסטוריה. והם פשוט דלגו. עוד היו הפולנים שניצחו את הנאצים, כידוע, עם חיל הפרשים המעולה שלהם. חיל הפרשים שלהם לא נחל הצלחה, זה אמרתי, קרב הפרשים, הסתערות הפרשים האחרונה המוצלחת כנראה בהיסטוריה. אני לא לוקח את קרים, זה היה לפני, וגם שם יש תוצאות מעורבות. אבל אני אומר לך פשוט שזה הייתה, כל השינוי כיוון הזה היה של... תוצאה של פעולתו של אהרונסון וחבריו, בסך הכל היו 30 איש. 30 איש, בני משפחתו, שרה, שמכירים את סיפור גבורתה והתאבדותה. וילדים מכירים אותה מסיפורים של... טוב מאוד, יפה מאוד, זה חשוב מאוד, אבל צריך להבין בקונטקסט, מה שהוא עשה, זה שהוא הניע את כל האימפריה הבריטית לפריצה שבלעדי הציונות לא הייתה יכולה להתממש. והוא אכן, הצליח בזה. אבל האימפריה העות'מאנית עמדה להתמוטט, נכון. כנראה, גם בלי קרב הפרשים המכריע. נכון, אבל אתה יודע מה קרה? לא, זה, א', לא ברור איך זה קורה, אבל הבריטים בעצמם, אחרי המלחמה, הם אמרו שאהרונסון היה הסוכן החשוב ביותר שלהם בזירת המזרח התיכון. הם אמרו שהם כתבו אפילו מכתב רשמי, שהם אמרו שבלי נילי הם לא היו מנצחים. בלי מחתרת נילי. זה לא אני אומר, זה הם אומרים, כן? הם דיברו בעניין הזה, אבל מה שקרה זה שאפשר להתווכח על זה, אבל אי אפשר להתווכח על דבר אחד, שבלי הפעולה של אהרונסון הניבה גם תוצאות מדיניות כבירות, שאף אחד לא מכיר אותה בכלל. מה למשל? הוא השפיע על אותו מיינר צאגן, שנהיה ציוני, ויש שלושה, שהיו מאוד, זה וינגייט,
שבא יותר מאוחר, מיינר צאגן ופאטרסון, שהיה מפקד הגדודי בעבריים. וצריך להבין שהיה גם קצין נוסף. הקצין הנוסף שאהרונסון פגש בקהיר, במפקדה הברידית, היה מרק סייקס. סר מייק סייקס, אתה מכיר את השם שלו? סייקס פיקו. ב-1916, קצין צעיר, מאוד מבריק, אקצנטרי, בריטי אקצנטרי כזה. והם עשו את החלוקה של הגבולות המנדטוריים וכולי, הקולוניאליים. אבל מה שלא יודעים, זה שם כשהוא פגש את אהרונסון, כמו שמיינר צאגן נכבש לציונות, כך גם סייקס נכבש לציונות, והוא נהיה ציוני. ואז, כעבור שנה, כששר החוץ הבריטי בלפור, יחד עם ראש הממשלה לויד ג'ורג', מחליטים על הצהרת בלפור, הייתה קבוצה של פקידים שהם בעצם אמרו להם, הטילו עליהם, לנסח את הצהרת בלפור. ואחד מהם היה מרק סייקס. טוב, כשהם ניסחו את הדבר הזה, ניסחו את המסמך הזה שיש לו חשיבות היסטורית כבירה, משום שזה פתח את השערים לציונות, בוודאי מורלית, פסיכולוגית, פוליטית. מרק סייקס, את זה מכירים, רץ לחדר השני, ובחדר השני ישב חיים ויצמן, שהיה לו חלק חשוב מאוד בזה, כמובן, כן? אבל היה עוד מישהו והוא צועק שם, it's a boy, כן? ילד, נולד. נולד ילד, כן? אבל ישב שם עוד מישהו. לא אהרונסון. אהרונסון. אז תבין את האיש הזה שהיה לו השפעה כל כך כבירה על פריצת השערים של ארץ ישראל, הנעת הבריטים לדבר הזה, יצירת מחויבות, הם הרגישו מחויבות. הוא עשה עבורם דברים גדולים. אז הוא יצר גם מחויבות שסייעה מאוד ל... הצהרת בלפור. אבל ההשפעה הישירה להרצאה, על ההצהרה, זה בכל זאת ויצמן. ויצמן יש לו השפעה. יותר מאהרונסון. כן. האם נעשה עוול לאהרונסון בערך בהיסטוריוגרפיה? אגב, ויצמן עצמו כתב על אהרונסון בסופרלטיבים כבירים. ויתכן שאם אהרונסון לא היה מת באופן טרגי ב-1919, המטוס שלו התרסק בתעלת למנש. כן. אז ייתכן שהיו משנים את הקו, אבל הוא אז היה גיבור גדול, הוא היה אישיות כבירה. ואין ספק שהיה לו את היכולות המדיניות שהשתלבו יחד עם הראייה המעשית המבצעית שלו בהיקף שאני לא פגשתי. היכולת שלו, הדיאגנוזה החדה, הייתה לו, היו לו בעיות, הוא היה מאוד, מאוד דומיננטי, מאוד. והיישוב מאוד לא אהב אותו, היה בורגני, אתה יודע. כן, הוא היה מהבורגנים בין המושבות לבין האנשי עלייה השנייה. נילי, היו צריכים לפעול גם בחשש הזה, קודם כל באי הבהירות האסטרטגית, שאתה מוכרח ללכת עם הבריטים, זהו, אתה צריך. תלך איתם באופן כזה שתמנע את הטבח אם אתה יכול, אבל שלא יהיה ספק, בפעולות חסויות, בוודאי שאתה צריך לעזור לבריטים, כמו שהוא עשה, ותוך סיכון עצום. אבל ההיסטוריוגרפיה המקובלת אומרת שאהרונסון היה בסביבה בלונדון כשניתנה הצהרת בלפור, אבל לא שהוא היה ממי שהנדסו. האם ההיסטוריוגרפיה לדעתך עושה עוול לאהרונסון בגלוריפיקציה של ויצמן? תראה, אני לא חושב שדווקא בעניין של ויצמן, אני לא חושב שיש הפרזה, הוא היה דיפלומט עם יכולות גדולות מאוד. היו לו סגולות גדולות מאוד, והוא פעל בעניין הזה, וכבודו מונח במקומו, ואני לא אומר את זה מבחינת political correctness. אני מנסה להיות correct, לא politically correct. אז יש לו את הזכויות שלו, אבל אין ספק שהיה שם עוד מנוע. מנוע גדול מאוד, שכמעט לא יודעים עליו כלום. וזה ההשתלשלות שאתה מתאר, אני לא אוהר לחלק ממנה, זה קשה לי להעריך אותה, אבל ההשתלשלות הזאת היא שייכת לתוך המודיעין והצבא והחוגים שאהרונסון הסתובב בהם עוד בקהיר של המודיעין הבריטי, אבל האם לזה הייתה השפעה ישירה לדיפלומטיה? חד משמעית. במובן הזה שבקבינט של לויד ג'ורג' דעת הצבא איכשהו הובילה לא רק הצבא, קודם כל זה השפיע גם על אחרים, זה הוקרן
אורמס ביגור, למשל, שהיה אחד הקצינים המשפיעים שם, וגם הוא דיבר, הם דיברו על אהרונסון, כתבו על אהרונסון, הם לא פגשו יהודי כזה. הם אמרו, לא פגשנו דבר כזה. זה היה שונה מכל מה שהם הכירו. גם מיינרצגל מטר, אני פגשתי, הוא אומר, אני קראתי ספרים אנטישמיים, הייתי אנטישמי טיפוסי. וכשפגשתי את היהודים העשירים, זה לא... אנטישמי זה... שלא שנא את היהודים יותר מכמו לא, ממה לא, שצריך. לא, אבל הוא פגש, פגש יהודים עשירים, אתה יודע, יהודי אנגליה, והוא אומר, לא עשו עליו רושם. הכל אצלו התהפך בהבחה, שהוא פגש את אהרונסון וראה את ה... זה כמו איזה כוח טבע עצום. אז הוא השפיע עליו, וזה קרן, הם כולם הם הכירו אותו, וגם אחרים דרך אגב בממסד הבריטי. אז אין ספק שיש לו תרומה חשובה, אני, זה לא לבטל את ויצמן, ואני לא מתכוון לומר את זה, אני רק רוצה לומר שהיה לו משהו עצום שבא בשילוב של הצד המודיעיני הצבאי והצד המדיני, וכאן בא אסון, וכאן בא אסון. זה מה שאני רוצה להגיד לך. הוא היה בוועידת ורסאי, אני לא יודע אם אתה יודע את זה. כן. כן. והוא היה מאוד תקיף. הוא הציע את ההצעה של ה... את הצעת המיפוי של ארץ ישראל, נכון? בין השאר, אני לא זוכר בדיוק את המזכר הגבולות. אבל הוא רצה לקדם, הוא רצה לקדם את זה, לדחוף את זה קדימה. ופה אתה רואה את ההבדל שכן קיים בינו לבין ויצמן. הוא היה מאוד תקיף, וויצמן היה מאוד, מאוד רך. במובן הזה. ואחר כך מיינר צגן וגם אחרים טענו נגד ויצמן שהוא לא היה מספיק תקיף, היה לך את ההזדמנות. היהודים נלחמו, סייעו לבריטים בכיבוש הארץ במלחמת העולם הראשונה. אומנם היו גם יהודים שנלחמו בצד הגרמני, אבל באופן ברור היהודים בכלל היו בעד הבריטים. עזרו במודיעין הקריטי לבריטים, תמכו בבריטים, ועכשיו אנחנו רוצים לקבל את שלנו. עכשיו, בזמן, למה בזמן? כי האנטישמיות באה. כי השואה תבוא, מי שהבין את זה, אהרונסון הבין את זה, ז'בוטינסקי הבין את זה, הרצל הבין את זה, אבל הוא מת. והוא אמר, אני חוזר ואומר, הוא אמר, אני עומד עם שעון עצר לנפילתה של האימפריה העות'מאנית, היא נפלה, עכשיו בוא נגווה. ואז שאל אותו זנגוויל, שהרצל רכש אותו, היה אחד מגדולי הסופרים של... החזאים. מה זה, של... נדמה לי שהוא... הוא כתב את המלטינג פוט. קור היתוך, זה המושג שלו. קור היתוך, זה המושג שלו. הוא היה סופר כביר, והוא בא לויצמן אחרי ורסאי, והוא אומר לו, למה לא דרשת? למה לא דרשת מדינה יהודית? הרי מחלקים את המרחב. למה לא דרשת מדינה יהודית? וויצמן ענה לו, בא ואמר, חשבתי שאני לא אקבל. אז אתה יודע מה זנגוויל אמר לו? נו, וככה קיבלת? כן? זאת אומרת, אהרונסון היה ההפך הגמור בזה. הוא היה נועז בלי להיות פזיז וטיפש. הוא היה חכם, ונועז, הוא היה יכול להוביל את המהלך הזה. ולו היה אהרונסון במצבו של ויצמן, אתה חושב שהיה אפשר להקים את המדינה היהודית בחלוקות של הסכם ורסאי? אני חושב שזה היה החלום של הרצל. הוא כמובן לא ידע בדיוק איך האימפריה העות'מאנית תיפול, אבל היה ברור שהאימפריה הזאת נופלת וצריך לקבל את הנתח. זה ברור. וזו הייתה החמצה כבירה, משום שהיא בעצם גזרה את גורלם של יהודי אירופה, זה ברור כשמש. כיוון שלא היה לך את הטריטוריה שלך, אין איפה לקלוט. אז אתה יכול לנסות אחר כך להגיע עם הסנט לואיס, עם איזו אונייה פה ואונייה שם, וכמה יהודים מגיעים לקובה וכל הדברים הנוראים האלה, כן? אבל העם היהודי נחלה באירופה, כי לא הייתה לו מדינה. הפריצה, הראייה המדינית הזאת, היכולת לראות קדימה, כמו שהרצל ראה במוחו, כמו שז'בוטינסקי ראה, וכמו שאהרונסון ראה, זה נפרם. אבל אהרונסון היה מנוע שהיה יכול להוסיף לעוצמת השכנוע שהייתה ייחודית אצלו, היה לו כוח גדול מאוד במובן הזה. הוא מת. ובכן, אתה יכול להגיד, טוב, בסדר, מת. בסדר, מת. אף אחד לא, אתה יודע, בתי הקברות, במקרה זה מצולות הים,
מלאים באנשים שיש להם, אין, יש אנשים שאין להם תחליף. וככל שאני לומד את זה, אני רואה שלאהרונסון לא היה תחליף. כי אף אחד לא הבין את מה שהוא הבין. אף אחד לא הבין את זה. ואף אחד לא פעל. אז ויצמן לא פעל. לויצמן אמרתי, יש את הזכויות שלו. אבל לא פעל לקראת הדבר הזה. ויש אנשים שיש להם זכויות ענק. לבן גוריון אחרי השואה, כן, עם ההכרזה על המדינה יש זכויות ענק. אני חושב שזה עומד לדורות, ההחלטה שלו. שגם היא התקבלה בקושי, דרך אגב, להכריז על המדינה. בעצם אבל... בקולו. בעצם כן, כן, היה... נכון, נכון. ויש לו זכויות, אני מעריך אותו אין קץ, אבל הוא היה, פה הוא התעלה מול הטורקים, הוא טעה. והוא גם טעה אחר כך בכמה וכמה דברים. הוא הבין את האוריינטציה האמריקאית לפני אחרים, כשהוא לא פנה מבריטניה. לא, הוא לא הבין. הוא הבין חלקית. הוא עובדה שהוא לא הבין, כי הוא חשב שאנחנו נשאר בסיני אחרי 56. אבל כמו שהוא נטש את האוריינטציה האוטומנית, הוא נטש את האוריינטציה הבריטית. זה ברור, אבל הוא לא ידע להשפיע עליה. הבעיה איך אתה משפיע. הבעיה איך אתה מסובב. הוא לא יכול היה להזיז את ה... את, אולי אפשר לנאום בקונגרס. את ארצות הברית. בוודאי, זה חלק מזה. הוא לא יכול היה להשפיע על האמריקנים. הוא הבין את החשיבות של האמריקנים. זה היה כעבורו קופסה שחורה, אין לי מה לעשות. אייזנהאואר הוא אומר לי, צא מסיני, אני יוצא מסיני. אני יכול להכריז שאני אהיה שם 1,000 שנה, זה לא עוזר לי. אני לא יודע אם הוא אמר את זה, אבל הוא התכוון שנשאר שם. הוא סולק לאחר יד. הוא היה יכול להישאר בתום מלחמת, בתום מבצע קדש? זה תקרא את הספר שאני כותב, ואז אני אהיה לך מה אני... תתן לי לפני השיחה, אני פעם הבאה. יש לנו עוד את פטרסון לטפל בזה, יש לנו עוד... ויש לנו את צ'רצ'יל. כן, אבל יש עוד כמה. אבל מה שאני רוצה להגיד זה, כשאני מדבר על אהרונסון, אני מדבר עליו לא רק בהערכה עצומה, אלא גם בתחושת החמצה נוראית. משום שלא קם לנו פה, על אדמת ארץ ישראל, מנהיג כל כך, הייתי אומר, שמשלב גם את הראייה המדינית וגם את הפעולה, היכולת הפעולה המעשית. בן גוריון היה לו יכולת פעולה גדולה ויכולת הכרעה ברגע נתון חשוב, אבל הוא לא שיחק על הבמה העולמית, הוא לא ידע איך להזיז את הכוחות. מה שאהרונסון ידע לעשות זה להניע את הכוחות, להניע את בריטניה, ואין ספק שהיה מניע גם אחרים. אגב, הוא היה באמריקה, הוא כבש לציונות שם אנשים, הם דיברו עליו, אתה יודע, הוא פגש שם את ה... תנריאת הסולד ופגש את ברנדייס, והם כולם נדמו מהאישיות הזאת. האיש הזה, באובדן שלו, עבד לנו מנהיג שייתכן שהיה משנה את התמונה בין המלחמות למצב שבעצם בריטניה נטשה את הצהרת בלפור, זרקה לנו את הספר הלבן, סגרה את שערי הארץ, ובעצם דנה למוות, אפשר להגיד, מיליוני יהודים, לא מתוך רצון של השמדה, אלא מתוך קנייה. ללחצים של הערבים ושל הקצינים הערביסטים בתוך הממסד, שהיו להם 3 יוצאים לכלל, שאנחנו עוד נדבר עליהם. שאלה בשוליים של הדברים, כי הזכרת את ההחלטות המונומנטליות, אם אפשר לשאול אותך משהו על הפסיכולוגיה של ההחלטות הגורליות, בן גוריון היה נעשה חולה אחרי החלטות גדולות. מה מרגיש אדם בכיסא הזה, שגם אתה ישבת עליו תקופה ארוכה יותר מבן גוריון, כשצריך להחליט החלטה כזאת? מה, רבין דיבר על הבדידות של הדבר הזה. מה עובר, אני שואל אותך עכשיו לא על התכנים של ההחלטות הרבות שקיבלת, אלא על הצד האישי הפסיכולוגי של זה. מה מרגיש אדם? קרא את ספרי. בסדר. אז אני מסמן לי פה שאנחנו בפרק 200, אנחנו חוזרים לשיחה על זה. זו שאלה טובה מאוד, אבל אני נמנע ברגע זה מלהשיב עליה.
אז נסיים בצ'רצ'יל, שרציתי לחבר את זה לקרב הפרשים, אבל זה כבר היה רחוק מדי, כי צ'רצ'יל הרי לא קיבלו אותו לאקדמיה המלכותית לצבא, לדבר הבכיר, שזה החיל רגלים, כן. והוא נאלץ להסתפק בפרשים, והוא היה אפילו השתתף בכמה קרבות פרשים, סוס אחד נורא מתחתיו, היה בן אדם אמיץ מאוד, באופן אישי. אבל קודם כל, זה כמעט שאלה טריוויאלית, האם בחרת אותו כדי שנדבר משהו על מינכן? האם זה ה... לא, אני חשבתי יותר במובן של הציונות, שאנחנו מתמקדים יותר בשיחה הזאת, בעצם גם בפריצה של הציונות, תוצאה מהפעילות של הרצל וכמובן אחרים, אבל גם משום שהייתה, צ'רצ'יל ייצג את השיירים של המחשבה הפילו-ציונית שהתגבשה בבריטניה. צריך לזכור, זה לא הייתה אמריקה, היה בריטניה. כן. היא הייתה מעצמה עולמית, וכשהיא נתתה לציונות, תחילה במאה ה-19, מתוך יסודות גם נוצריים וגם, הייתי אומר, תרבותיים. כן? היא הכשירה את הקרקע, הרי הציונות הלא יהודית קדמה לציונות היהודית. זה אתה יודע. במאה, כולה, לא מטיל עליך, אבל צריך להבין שהתחילה כאן פעולה במאה ה-19 מאנשים שונים, אנחנו מכירים את טוויין ואחרים, אבל סופרים. עוד מנפוליון, עוד הרעיונות. נפוליון וורלן אחר כך ואחרים, שהיו, נדמה לי זה היה וורלן שהיה פה, אני לא בטוח, אחד המשורים הגדולים שלהם, אבל בעיקר זה היה בריטים ואמריקנים. שעל בסיס דתי או היסטורי או תרבותי או השילוב של כל הדברים האלה, חשבו שהשיבה של היהודים לארצם זה חלק מאיזו תוכנית היסטורית או אלוהית שצריך לעזור לממש אותה. וזה בא לידי ביטוי ב-Palestine Exploration Fund. אגב, הייתי במשרדים שלהם בלונדון, זה בית קטן, שהמלכה ויקטוריה יסדה כדי שיבואו ויתחילו למפות את ארץ ישראל, מיפו אותה. מפות יפות מאוד, טופוגרפיות לא רעות, אני יכול להגיד לך. והתחילו ללמוד ולחקור ולהביא ארכיאולוגיה, והדבר הזה החזיר את זה לתחייה. ואחר כך התיאורים היפים של מארק טוויין שהזכרנו. גם שלו וגם של רבים אחרים, רבים. הדבר הזה התחיל לייצר את הסימפתיה לרעיון השיבת ציון, בהתחלה של חובבי ציון, כמובן אחר כך באו הציונים עצמם בעליות. ומה שמעניין הוא שצ'רצ'יל היה דוגמה מובהקת לאוריינטציה הזאת, והוא לא היה בודד, הוא היה עם רובם היו ככה, דווקא במאה ה-19. ואז זה מתחיל להסתובב במאה ה-20, עם ההשפעה הערביסטית וגם האנטישמית שהייתה נהוגה בתוך החוגים הללו, הוא מעולם לא נתפס לזה. הוא נשאר ציוני. פילושמי גם, לא רק ציוני, אלא פילושמי. פילושמי גדול. במובן הזה של הוא ראה ביהודים כמסד תרבותי. זאת אומרת, אני לא חושב אני לא בטוח שהוא אהב יהודים כיהודים, אבל הוא ראה ביהדות כנדבך יסוד בתרבות המערב, הוא ראה בתרבות המעבר כנדבך יסוד לעתיד האנושות. זאת אומרת, יש היום שיגידו, אתה יודע, יעשו מזה פרשנות גזעית, גזענית וכו' וכו' וכו'. הוא חשב על מונחים תרבותיים, אבל זה מבלבל כי הוא התייחס... אגב, אני לא אתפלא שיורידו גם את הפסל שלו. מהבית הלבן כבר הוציאו, קודם אובמה ואחר כך זה, I don't comment. אבל לא, אני אומר ככה, הפוליטיקל קורקטנס, הקריטיקל רייס תיאורי, הדבר ההזוי הזה, עוד מעט יקרו את משה רבנו, שהוא זה שהביא את ביטול העבדות לעולם כמושג, כן? כן. ויגידו, גם לא היו עבדים, נוריד אותו, כן? גם אותו צריך להוריד, כן? וכולי, אין לזה סוף לדבר הזה. הניסיון לשתול מושגים של היום, לתוך העבר. לתוך העבר של לפני אלפי שנים, זה גובל בטירוף. אגב, אנשים מבינים את זה, דרך אגב, שזה, אתה יודע,
over the top. זה כבר מראים שיש כאן משהו, הייתי אומר אפילו איזה טוטליטריות מחשבתית מטורפת. בדיוק, רציתי לצטט בעניין הזה את אורוול, שאמר שמי ששולט בהווה שולט בעבר, ומי ששולט בעבר שולט בעתיד. הוא מצטט את זה בשם המפלגה, אבל הדבר הזה באמת, הניסיון הזה למחוק את הזיכרון ההיסטורי, או להכניס מוסר השכל שאתה רוצה להווה לידי שינוי ההיסטוריה. כן, אז למה הם לא ידעו שהעולם עגול? כל מיני דברים אחרים. בוא נתחיל גם לבדוק את זה אחורה. זה אבסורד, אבל מה שאני רוצה להגיד לגבי צ'רצ'יל, שהוא, אני תמיד הערכתי אותו על התרומה הכבירה שלו להצלת המערב בעולם החופשי אל מול הנאצים, אף על פי שאמרתי לך לפני שהתחלנו את הפודקאסט. שהוא לא הציל את העולם, אז יזעת אותי מאוד. לא, הוא הציל את העולם במובן הזה שנשאר ראש גשר בבריטניה. כל אחד יודע את הסיפור הזה, והוא ראוי לכל הערצה. אבל בפועל, אם בריטניה הייתה נופלת, מה שאנחנו יודעים היום, בדיעבד, זה שהנאצים היו נוחלים מפלה, משום שהאמריקנים, תודות למדענים יהודים גרמנים בעיקר, מדעני אטום, מוזילארד וטלר ואחרים, היה להם את הפצצה, משהו. רוזוולד היה מתלבש על זה באותו מרץ, בלי התייעצויות עם צ'רצ'יל. צ'רצ'יל לפחות לוקח חלק מהקרדיט. אני לא חושב שזה לא ראייה נכונה. הוא הבין את זה. הוא הבין את זה, והיהודים, אפילו איינשטיין, כן, היה להם חלק בהנאה של זה, אבל היהודים היה חלק מלא ביצירה של זה, כולל אופנהיימר האמריקני, היהודי-אמריקני וכו'. אז במובן הזה, כשאומרים מה היה קורה אם צ'רצ'יל לא היה שם. היהודים היו מנצחים את הנאצים בסוף. בסוף, בעניין הזה, בצומת הזאת, המדע היהודי היה מנצח את המדע הגרמני, משום שהמדען הגרמני שהיה מוכשר בו, של היטלר, לא היה מספיק מוכשר. את זה אנחנו יודעים, בוודאות. חלק עברו למצרים אחרי המלחמה. ואנחנו יודעים שהם לא היו שם. אני לא יודע אם ראית את המחזה הזה, קופנהגן, ראית אותו? לא. יש מחזה, קופנהגן, שמתאר את המפגש בין אותו מדען גרמני של היטלר לנילס בור בקופנהגן, בזמן המלחמה. בדיוני? מחזה? לא, זה אמיתי. זה מחזה שבדיוני. מבוסס על האמת. על מה שהיה, והם כמובן, בעלות הברית רצו לדעת האם, באיזה מצב הגרמנים נמצאים וכו'. אבל זה היה פחות מעניין. מה שהיה מעניין, שיצאתי מהמחזה בלונדון, והם חילקו שם את הטקסט של המחזה. אז אני אמרתי, רגע, טוב, בוא נקנה את זה, קניתי את זה. אז הטקסט של המחזה היה פחות מעניין, כי ראיתי את המחזה. אבל בספיח, יש שם השאלה, האם הגרמנים היו יכולים לפתח את פצצת האטום לבד, אוקיי? ושם יש נתון שהוא מאוד מעניין. הגרמנים, המדענים הגרמנים נתפסו על ידי בעלות הברית בסוף המלחמה, עוד לפני, כמובן, קריסת היפן, והם הובאו למין בלצ'לי כזה, למין אחוזה בריטית, וצוטטו להם. וביום שפורסמה הידיעה על הפצצת הירושימה, הקליטו אותה. ואז אתה שומע אותם מדברים בינם לבין עצמם. וברור מאליו שהם לא הבינו את הטכנולוגיה שפעלה כאן. הם היו בנתיב אחר, לא היה להם, הם לא היו בנתיב בכלל. זאת אומרת כן, המדע היהודי ניצח את המדע הגרמני, חד משמעית, וזה מה שהיה נותן לאמריקנים, גם היו צריכים להגיע עם הפציצים, גרינלנד, ולא חשוב כרגע איך הם היו עושים את זה. אבל ברור מאליו שבמובן הזה לצ'רצ'יל יש זכויות עצומות, אבל אם אתה חושב שבלעדיו, כפי שאנחנו נוהגים לחשוב, זה לא היה ניצל, להערכתי כן היה ניצל, אבל במחירים הרבה יותר גדולים, כמובן. זה בין השאר מהתיאורים שלו, כי בנאום Their Finest Hour, כן. אומר שאנחנו עכשיו עומדים... אבל זה אז, הוא לא ידע, אז הוא צדק.
הוא לא ידע. הוא לא ידע על כל מה יקרה, מה יהיה גורל. אבל הוא כן אמר, הוא אומר בנאום הזה, שאנחנו, זה מה שמפריד בין החירות לבין אלף שנה של דארק אייג'ז מוארים באורות הפרוורטים של מדע חדש. אז המדע חדש כבר היה, צ'רצ'י התעניין מאוד במדע, אז היה לו... היה לו אולי נכון. איזה רעיון מעורפל על מה, מה, מה הזוועה יכולה להיות. לא, לא, זה ברור שהוא הבין את זה וזה נכון. אבל עדיין, אני אומר, יש לו זכויות כבירות, וזה מושא להערצה, שגם אם אתה מעלה את השאלה שאני מעלה לגבי היכולת הגרעינית של בעלות הברית שהייתה גוברת בכל מקרה, ואגב, ראית שהיא גברה, אבל תוך 5 שנים הסובייטים הצליחו לגנוב את זה ולפתח את זה. אז זה לא מן הנמנע, לך תדע מה היה קורה עם הגרמנים, היו מצליחים לעשות את זה. לא היה להם מודיעין כזה טוב. אבל צריך להבין שתמיד, בכל ההרצאה הגדולה שלי אליו, שהיא שראה את הסכנה, עוד פעם, לזהות הסכנה בזמן, לפעול בדרך נחרצת, לא רק להיות איזה אינטלקטואל או היסטוריון, אלא איש מעשה. הוא היה השילוב של כל הדברים האלה. אוטודידקט דרך אגב. כן, הוא לא למד באוניברסיטה, זה הכל היה... הוא למד, למד, למד וקרא ובלה וכן. היה ההיסטוריון הפופולרי של זמנו באנגליה. גם ידע לחבר עת לנייר, אתה יודע. ידע לכתוב כמה מילים, אבל... מעבר להרצאה הזו, תמיד הייתה בי פינה ביקורתית כלפיו. משום שהוא אהד את הציונות, הוא בא עיניים, נטו, כשר המושבות ב-1924, הוא היה בראשון לציון, 21, היה בראשון לציון, ראה את, את הקדמה, ראה את זה, הבין, הוא היה מאוד סימפטי ואמפטי, אבל לא הצליח להסב לאחור את מדיניות הספר הלבן, טוב, כבר היה אחר כך, הוא נזרק הצידה גם. אבל במלחמה הוא לא עשה כלום לטובת הפצצת המחנות ההשמדה. ואז גיליתי לאחרונה, וגם את זה, אתה יודע, אני קורא, אז אני, אני לא יודע, אני לומד כמו על מרק טוויין, אתה יודע, נתקל טוויין והרצל, פתאום אתה פוגש, אז אני קורא ואני מגלה שהוא רצה להפציץ את המחנות. הוא רצה לפה. מה זה סרב? זה... זה בלתי על, על גופתי, על גופתי, כן. הוא אמר. הוא אמר, לא, לא ייפול טייס אמריקני אחד, הוא אמר. אחד. הוא רצה להפציץ את המחנות. הוא רצה להקים, את, להקים מדינה יהודית. כל הממסד הבריטי היה נגדו. אני יכול להבין דבר כזה, דרך אגב. כשהממסד הביטחוני עובד נגדך, וארצות הברית פעלה נגדו. או יותר נכון, נשיא ארצות הברית התנגד לה... לפעולה הזאת, הם לא רצו להרגיז את הערבים, זה מה שהם, הקו שהנחה אותם. ולכן, כמחולל הציונות, הוא היה תומך של הציונות. כמעט עד סוף ימיו, היה את האכזבה שלו אחרי הרצח של לורד מוין, אבל הוא נשאר ציוני. הוא נשאר ציוני והיה ציוני. אבל לא היה בו את הכוח... הוא לא, בסוף, הוא לא יכול היה לתת, ואף אחד לא נתן, את מה שהיינו צריכים לקבל בין 2 מלחמות העולם. את מה שז'בוטינסקי ראה, את מה שאהרונסון ראה, את מה שהרצל חזה מראש. לא היה מישהו בתוך העם היהודי, ולא היה מישהו מחוץ לעם היהודי, שיפרוץ את השערים ויאפשר ליהדות אירופה להיחלץ מהמצר. וזה האסון שלנו. זאת אומרת, הרצל מת. מוקדם, אהרונסון מת מוקדם, ז'בוטינסקי לא הצליח לשכנע כאן, לא כאן ולא שם, לא הצליח בעניין הזה, וצ'רצ'יל לא היה, א', לא היה בממשל, וכשהוא היה, לא היה לו את הכוח גם כן. ולכן קרה כאן, האסון הזה שהרצל חזה, התממש, מה ש... כן קרה, וזו הסיבה שאנחנו יושבים כאן כרגע. יכולים להסתכל לחוצה ולראות את העיר המדהימה הזו, תל אביב, ואת הרי יהודה מעליה ואת המדינה שלנו, כן? מה שכן התרחש זה שמספיק ניצוצות
מהחזון של הרצל, הצליחו לייצר כאן ראש גשר שקלט את שארית הפליטה אחר כך. ולכן אנחנו קיימים פה. אבל הרעיון של הרצל לא היה שיהיו פה 600 אלף יהודים. הוא לא חשב על 600 אלף יהודים ב-48, הוא חשב על מיליוני, כן. מיליוני יהודים. 3, 4, 5, זה כבר היה גדל. כן? הוא ראה בזה בבסיס איתן, ובמובן הזה החזון שלו לא התממש. אגב, הרבה מהדברים שהוא אמר, אתה יכול למצוא, כן, אמר שידברו כאן גרמנית, אבל תמצא תמיד, מי יכול לדייק בכל דבר, אבל התיאור שלו, של מדינת היהודים באלט נוילנד, ארץ ישנה חדשה, הוא די מדויק, קרוב מאוד למה שאנחנו רואים פה היום, עם הרכבות והטכנולוגיה והמים והתעשייה וכו'. בזה הוא דייק לגמרי. אבל הדבר שהוא לצערי הכי דייק בו, זה שאם לא תיצור את המדינה היהודית בזמן, תבוא שואה על יהדות אירופה, הוא צדק בזה, ואנחנו נכשלנו בזה. וזה מה שקרה. עכשיו, אתה רוצה אקטואליה? אפשר, לסיום. יש איום חדש עלינו, והאיום הזה זה איראן. ואיראן מכינה את כלי ההשמדה של הציונות. כלי ההשמדה האלה הם ארסנל גרעיני. אני פעלתי בכל כוחי במשך עכשיו עשרות שנים כדי למנוע, לעכב, לעצר את צעדיהם לקראת הארסנל הזה, כי הוא מאיים על עצם הקיום שלנו. וזו המשימה. אנחנו אומר, לזהות את הסכנה בזמן, הסכנות לא נעלמות. צריך כל הזמן לזהות אותם ולהדוף אותם. יש לך שתי ברירות, שאורגניזם חי עומד בפני סכנת קיום, הוא יכול לעשות שני דברים. יכול לברוח או יכול להילחם. אנחנו לא רוצים לברוח ולא יכולים לברוח, אנחנו צריכים להילחם. אפשר לבקש ממך מילה על זה במונחים הכלליים האלה, על האפשרות של ישראל לעצור את זה מיוזמתה? היא יכולה. היא יכולה. כן. אתה מעכב, אתה יודע, כל הזמן אתה מעכב. אלמלא הפעולות שעשינו, כבר לאיראן מזמן היה ארסנל גרעיני. פעולות מדיניות, פעולות במישור של פעולות מבצעיות, פעולות אחרות, אתה יכול להמשיך. אתה לא יכול לקבל, להסכים לאותו הסכם בינלאומי שמשמש הוא בא, שאיראן תוכל בעצם לייצר כצנטריפוגות מתקדמות להעשרה של אורניום, שנותן לה בעצם את הדבר הקריטי ליצירת ארסנל גרעיני, לפצצות אטום שמכוונות על הבית הזה, על העיר הזאת, על הארץ הקטנה הזאת. אתה לא יכול. ולכן אני, אתה יודע, באותה, הייתי אומר, באותה דחיפות אמרנו, כן? באותה נחישות, באותה, אני קורא לזה ראיית הנולד, שהפיינה את ראשי הציונות, שראו את הסכנה, הם לא רק אמרו, כאן, אתה יודע, בארץ חמדת אבות, תתגשם לכל התקוות, בוא נגיד, בלי ארץ חמדת אבות, אין תקוות, אין קיום בכלל. אז אנחנו ברגע כזה שוב. אנחנו ברגע, להערכתי, שבו פרצנו למרחב, הנה הבאתי 4 הסכמי שלום שמתחילות בעצם לפורר את הסכסוך הישראלי הערבי, ואתה יכול לראות כבר שיהיה לו קץ, אם ייצאו מתוך מתוך הפריזמה ההצהרה הזאת של הפלסטינים והווטו הפלסטיני. חכים אומרים, קודם נעשה שלום עם פלסטינים ואחר כך קבל את העולם הערבי. איך תעשה שלום עם פלסטינים כשהם רוצים להשמיד אותך? אז הווטו הזה יהיה תמידי, לעולם לא תעשה. באמת, רבע מאה שנים. לא יכולנו לעשות שום הסכם, כי הפלסטינים שמים וטו. עקפתי אותם. אז יש לך פריצה אדירה למרחב. ישראל מתחזקת, ישראל מתעצמת וכו' וכו'. וזה חשוב, כי בסוף אתה צריך את העוצמה, כן, אתה צריך את העוצמה. הרי, אתה יודע, זה הוויכוח הנוקב. אמי, זיכרונה לברכה, כתבה שיר נפלא, שהייתה ילדה בת 16, פה בגימנסיה הרצליה, פה, חוץ לדלת כמעט, על מותו של אחד העם. אחד העם, היה לו ויכוח, אתה יודע, היה לו ויכוח, בין אחד העם לבין הרצל, שתי תפיסות שונות.
הוא אמר, בסדר, מדינה, לא צריך מדינה, אפשר לחכות 200 שנה. העם היהודי צריך להתבסס ב... אתה יודע. ברוחו. ברוחו. זו גם תפיסה שאני מאוד מכבד אותה ואני מבין אותה לכשעצמה. גם הרב יונתן סאקס כותב על זה, וכותב טוב. אבל, אבל אתה לא יכול לחכות. אם היינו מחכים, כן, מספיק שחיכינו מה שחיכינו, ראינו מה זה עשה. אבל אלמלא, כאילו יש לנו זמן, כאילו הכוחות של האנטישמיות וכוחות ההכחדה, יחכו לך ויתנו לך להתפתח עם רוחך. רוחנית קודם. רוחנית, כן. אם אין לך את הכוח הגשמי להגן על, על העם שלך, אז אתה לא תשרוד. הרבה עמים באמת לא שרדו בהיסטוריה, ואנחנו כמעט לא שרדנו. אז לכן אני אומר שהאיום הזה הוא האיום הבא. הוא האיום הנוכחי. יכול להיות שיהיו איומים אחרים. בצידו יש הצלחה כבירה. ישראל מדורגת, מאז 2015, היא מדורגת כמעצמה השמינית בעולם. הייתי, זה באקונומיסט עשו איזה מין. זה לא באקונומיסט. לא, יש, אוניברסיטת פנסילבניה, יש לה... זה מדד. מדד שנתי של 20,000 בעלי דעה ב-80 מדינות, וזה מה שיוצא. וזה גם הערכתך? אנחנו... לא, אני לא, אני לא יודע אם אנחנו שמינים או... לא משנה, אנחנו קטנטנים. אנחנו אלפית מהאנושות. אז איך אנחנו אלפית מהאנושות? תסתכל כל המדינות שלפנינו בכל דירוג וכל אלה שאחרינו הם. אנחנו 30% מתשומת הלב, זה גם משהו. כן, יכול להיות. אבל אנחנו השגנו כאן דברים גדולים. אני, קודם כל, פתיחת הכלכלה, שזה דבר שהעסיק אותי מאוד, כי בלי זה אין לך שום יכולת לפתח כוח צבאי. זה עולה כסף, אתה יודע, הכל עולה כסף. מטוסים, מזלטים, צוללות, הכל עולה כסף, המון. ואיפה יהיה לך כסף? ממה, מכלכלה צפון קוריאנית? אתה צריך את השילוב של הכלכלה החופשית והעוצמה המודיעינית הצבאית, זה נותן לך עוצמה מדינית. גדולה מאוד, וזה קורה. אבל במקביל נבנה כאן כוח שהתכלית שלו זה להשמיד הציונות. ואם אני לא עושה תמיד הקש של אחד לאחד, אבל כשם שאבות הציונות זיהו קודם כל את הסכנה, צריך להבין שהציונות קמה קודם כל מתוך הבנה שהמצב של יהודי העולם יהיה בחירה, זה לא הציונות. הם גם הבינו את המה, ראו גם בעיני רוחם מה יכול לראות כאן, את הפריחה הענקית הזאת. קודם כל הרצל, לפני כל אחד אחר. אבל הוא קודם כל הוא נע, ונע בגלל קארל לוגר בווינה, בגלל דרייפוס, משפט דרייפוס בפריז. הוא הבין שיש כאן סכנה עצומה, אתה יודע, הצד החיובי זה הפריבילגיה, זה הבונוס. הצד הקיומי מכתיב, לכן הוא היה מוכן לעשות דבר כל כך לא שגרתי כמו אוגנדה. עכשיו אנחנו, יש לנו כאן הישגים כבירים, ויש לנו גם עתיד מזהיר, אבל יש לנו איום ענק. והאיום הזה, לצערי, לא מקבל את הטיפול הדרוש, וכולם אומרים, רגע, תראו, אבל יש להם כך וכך קילוגרמים, והייתם... אם לא היינו עושים כלום, כבר היה להם מזמן ארסנל גרעיני. ומי יעשה אם לא אנחנו? ומי יוביל את הקרב הזה אם לא אנחנו? מי ידבר בין האומות, בקונגרס, באום, אם לא אנחנו? ומי יפעל נגדם? עם הארכיון הגרעין שאנחנו שולפים מלב טהרן, וכל מיני דברים אחרים שאני לא אפרט כאן. מי אם לא אנחנו? אם אין אני לי, מי לי? ואם לא עכשיו ומתי? ממש כך, במונחים האלה. אז אני רואה את זה. וגם בתנאים החדשים עם ממשל ביידן שמנסה לחזור ל-JCPOA. הוא שאל אותי. ביידן, הוא אמר לי, תשמע, אני מבקש שחילוקי הדעות בינינו יהיו בחדרי חדרים, שלא תפתיע אותנו. אמרתי לו, אני... ג'וב, ידיד, 40 שנה. עניתי בנימוס. לא. זה כמעט מיותר את שאלתי האחרונה, שבעצם ממה ששזור בין דבריך לכל אורך השיחה הזאת,
אני מרגיש שאני יכול לענות לבד, אבל אני לא אעשה את זה. האדם... כולם מדברים בשמי ואומרים, מה אתה... אנחנו היום הזדמנות נדירה שתדבר בשמך בעצמך. האדם או ההיסטוריה, הנסיבות יוצרות את האדם, או האדם יוצר את הנסיבות בהיסטוריה? אתה יכול למצוא מקרים כמובן ששני הדברים שזורים זה בזה, אבל קשה מאוד לדעת. הדרך היחידה שאתה יכול לענות לזה, זה מה קורה כשיש לך אדם מסוים שמחולל שינוי ופתאום הוא נעלם. אהרונסון. הרצל. את זה אפשר לומר על צ'רצ'יל, שהוא לא נעלם זמן רב. הוא לא נעלם, הוא עשה, הוא בהחלט... אגב, הוא נעלם, אז זה באמת התחילה... אין ספק שהוא שינה את הלך הרוחות ואת הלך המלחמה, זה ברור כשמש שהוא שינה את זה. כי כשהוא חזר, זה התחיל להשתנות. הרצל התחיל לשנות את העולם, ומותו השאיר אמנם תנועה, שפעלה ברוחו, אבל לא בעוצמה שלו. וכששוב, כשאנשים הולכים, מסתלקים, אתה יכול לשפוט מה חלקם. כלומר, התקופה מייצרת את האנשים, אבל האנשים, זה תלוי במידה רבה, בגורלם האישי, מה יקרה? הם יכולים להמשיך לפעול או לא יכולים להמשיך? אז זה גורלי, מי יושב על הכיסא שבו... נמצאת זכות סמכות ההכרעה האחרונה. ברור שאתה מצפה שאני אגיד כן, נכון? כן. אז תגיד אתה כן. אני לא רוצה לדבר בשמך, זה היה הסכם. אמרתי שזה דבר כל כך לא שגרתי, כי כל הזמן שמים דברים בפי, ומשייכים לי דברים שאני חושב שאתה פורץ כאן נורמה נוראית. ממתי לאנשים יש זכות להשאיר לי את זכות האמירה? אני מתנצל על הפרעות הזאת. תודה לך, אדוני ראש האופוזיציה, אני צריך להתרגל לומר את זה, שהקדשת לנו זמן בפודקאסט הזה. אני מאוד ממליץ לך לעשות מינוי, זה בערוץ, ביוטיוב, זה פודקאסט יוצא מן הכלל, ואני מחכה בחיליון עיניים לקרוא את הספר החדש שלך. כן, אבל יש לנו כמה חובות כאן, עוד לא טיפלנו בפטרסון, כן. בבקשה, אני לא רשמתי לי ביבליוגרפיה, אני אעשה את זה. ג'ון הנרי פטרסון. אני על זה. אחד מגדולי התומכים של הציונות, הייתי אומר, איש שיש לו תרומה ענקית לזה שאנחנו פה, לא פחות מוינגייט, אבל הוא לא היה בצד הנכון, אז לא יודעים עליו כלום. לא יודעים עליו כלום, תהיה איך האיש שהקים את הכוח היהודי הלוחם הראשון מאז בר כוכבא, וילדים בישראל לא יודעים, אני הבאתי אותו לקבורה כאן עם... במדינת ישראל. אני אגיד על זה דווקא מילה, כי כתבתי על דברים דומים. אני חושב שעל חלק גדול מהדור שלי, האופן שבו לימדו אותנו ציונות, הפיל איזה סוג של שיממון, שהפך את זה לאיזה חובה מעיקה. ומה שקרה, שקרה פה דבר שהוא פלאי, באמת פלאי. מסתכלים על ההיסטוריה העולמית, הציונות, זה דבר שאף עם לא ניסה לעשות דבר כזה, ולא כל שכן הצליח. ואחרי שהוקמה מדינה, שילשו פה בשבע שנים את מספר האוכלוסייה, והציונות החזיקה מעמד, צורת המשטר הדמוקרטית החזיקה מעמד, ודור שלם גדל פה כאילו זה מובן מאליו, וזה זה, זה, איזה שילוב של הצלחה וכישלון, כי זה שהפכו את הנס למובן מאליו, זה גם אפשר לו להפוך לדבר שבשגרה שאנחנו מקיימים אותו. הנס צריך להירחש כל הזמן. עדיין עם קטן, מדינה קטנה עם כוחות ענקיים, אבל אתה צריך כל הזמן לחדש את הנס, חייב. וזה לא מובן מאליו. אלא אם כן, אתה יודע, מי שחושב ש... אתה יודע, הסיספה של נילי הייתה נצח ישראל לא ישקר, נכון? כן. כן, it depends. אנס. תודה רבה לך, אדוני. תודה לך.